עד אחרון העמלקים. אתה לא משאיר אחד. עכשיו, לא רק אחד מהאנשים או אנשים אתה לא משאיר. אתה לא משאיר לא מהבקר ולא מהצון ולא מהחתולים שלהם ולא מהכלבים שלהם ולא מהשפנים שלהם ולא מהתוקים שלהם ולא מהתרנגולות שלהם. אתה, ההוראה שלך להשמיד את כולם. אם היה עושה את זה שאול, משמיד כפי דבר השם, הייתה הגאולה מונחת בכפה של עם ישראל. מה עשה שאול? והוא תרץ תירוצים פנימיים מרוח הקודש, אותה או בה הוא חזה את העתיד ההולך לצאת ממנו. אבל אנשים גם היום שמקבלים חזיונות או מקבלים, הם לא מבינים שהכל צפוי והרשות נתונה. זאת אומרת, יש גם הרבה אנשים שהם חוזים ורואים, ותדעו ששין דלדים מתעתעים בהם. למרות כי יש בתוך כל דבר זכות הבחירה. כי יש גם אם נגזר על אדם מה שנגזר, ניתן לבטל. כי כתוב, חז"ל אומרים, גם אם מונחת חרב חדה על צווארו של אדם, לעולם לא יתייאש מהפורענות. זאת אומרת, גם אם יש גזרה בשמיים, שאתה צריך ללכת בשמיים, לא בארץ, אז אל תתייאש. תמיד תחשוב שיש נקודה של רגע שהקדוש ברוך הוא יכול לרחם עליך ולשנות את כל התוכניות שכתובות. לכן כתוב, הכל צפוי והרשות נתונה. יש מפה, במפה הזאת הכל צפוי בה, יש צפי של כל מה שהולך להיות. אבל מוסיפים חז"ל, הרשות נתונה. הרשות נתונה לשנות גם את מה שצפוי. ואם אתם מבינים שניתן לשנות את מה שצפוי, אז זאת אומרת שאנחנו מבינת הרעיון הכללי לא צריכים להתייאש בשום דבר, גם אם גזרה גדולה מונחת. וזה בערך מה שקורה גם כרגע בימינו אנו. אז אני חוזר רגע לשאול, ואז שאול לא משמיד את הצון של עמלק. ואמרנו שהמילה צוני זה המילה נאצי. הנאצי נולד מצוני, זאת אומרת, ההפך, שופרים את האותיות, הם הולכים, הרי הקדוש ברוך הוא קורא לעמו, צוני אתם. כאילו, הצון שלי. הם אומרים לו, לא, העם הזה, אתה קבעת בספר החוקים, שכשהוא יורד, הוא כבר לא צונך. אתה כתבת בתורה שאתה הולך לעשות להם בערי בל ובארגזים, אתה הולך להשמיד אותם, להרוס אותם, אישה תאכל את הילדים שלה. זאת אומרת, כללות קשות מנסו לרגע שעם ישראל עוזב את הרועה שלו, את האבא שלו. ולכן המילה נאצי לקוחה מתוך צוני כקטרוג ישיר נגד הבורא. צוני נאצי. עכשיו, ושתבינו, כשאתם אומרים נאצי, אז אתה בעצם נותן כוח לצד השני, כי אתה פה קדוש. אתה אומר למישהו נאצי, אז אתה רוצה לקלל אותו, אז אתה בעצם מדגיש את העבירה שלך. אז אל תקללו למישהו נאצי, אל תגידו. אתה יכול להגיד לו, אתה מתנהג כמו כזה, אבל לא להדגיש את זה בצורה כזאת, כי אז הקטרוג חוזר, בכף החוזרת אלינו. אז לכן צריך להיזהר. עכשיו, אז אמרנו, עכשיו, מה עשה ולמה? שאול לא הורג שני דברים חשובים שהשם אמר לו, את מי הוא לא הורג? לא הורג את מלך הגג. הוא תפס להם את כל העם, שחט אותו, תינוקות שחט, ילדות, ילדים שחט, כמו שאמרו לו. אבל שניים, שלושה דברים הוא לא עושה. הוא מרחם על המלך משום מה, ועל הצון. יש סוד גדול פנימי, שאני אביא לכם אותו פה